פושקר שנות ה-90. זאת הייתה הגיחה השנייה שלי למזרח, הפעם עם כרטיס לכיוון אחד. לא יודע אם אחזור, לא יודע לאן תוביל אותי הדרך הפעם. בפעם הקודמת נדלקה לי הנשמה, התאהבתי בכל המובנים, וזאת הייתה החוויה הכי מדהימה שעברה עליי. והלב בעקבות התנפץ לרסיסים. מחכה שההשגחה העליונה תזמן לי את מנת חלקי הפעם. הפעם נוסע כדי למצוא. לא ידעתי מה זו אותה השגחה, או מה אני הולך למצוא, אך כבר ראיתי אותה עין בעין בפעם הקודמת, במפגשים עם בני אדם. התחלתי להאמין במשהו מכוון. השנה בין שני הטיולים הייתה קשה ביותר, טלטלות, מסעות נפש עוצמתיים, שמצד אחד שמחו אותי ומצד שני ריסקו אותי. כמו חבל שאני אוחז בו, מישהו מטלטל אותי למעלה ולמטה. לא חשבתי על מי זה המישהו, רק רציתי עוד מהטוב, מהליטופים של אותה יד מכוונת. אז טסתי שוב למזרח לפגוש אותה, אותי, להתפנות מהכל. זאת הייתה השנה שהלכתי בעד הקצה, תאוות שריסקו את ליבי. סמים שהעצימו את תחושת הרוחניות, פגעתי ונפגעתי. מעכשיו לברוח מעצמי ולעצמי, מכל מי שפגעתי בו, אל מקום ללא שיפוט, ללא סמים, ניסיון להרגיש נקי, ולהבין מה אני רוצה, מה שייך לי, ולהבין לאן מוליכה אותי הדרך. היו להם שמות, היה להם לב, אני שברתי להם את הלב והם שברו לי, בלא חוקים, בלא כללים, הישרדות. אבל התחלתי להבין שיש יד מכוונת, אז אני מחפש אותה. בארץ היה קשה לי לחפש, הייתי מחויב לעבודה, לפרנסה, לבת זוג, צווי מילואים בדואר, לשלם שכר דירה, וקשה, הכל היה קשה, כבד, למה כל כך קשה? טסתי להודו עם אבי ואייל, הודו הצבעונית. באוויר ראיתי את השדים, כאוס מושגח. טיילנו כמה שבועות בכל הצבעוניות, עד שהגענו לרג'יסטן. התכשיטים, האבנים הטובות, השווקים, הפשטות, העניות והאור בעיני האנשים. הודו משכה אותי לחפש את עצמי ואת ההשגחה. אפשר לומר שסוף סוף אני לא מתבייש לומר, אני מאמין באלוהים. מי הוא אינני יודע, מה התפקיד שלי אינני יודע. אני מונע ברצון לא ברור, מאהבה שקורעת אותי מבפנים, חסרת גבולות, אך מאוד מוגבלת בגוף שלי. ההשגחה זימנה לי הוסטלים עם בריכות שחייה, זה היה מדויק, כל בוקר שחייה, תרגילי מדיטציה במים וצלילות. שובר את השיא שלי, כמה זמן אני מחזיק מתחת למים, בוקר וערב, נושם, עושה תרגילים, מחפש את הכל שבפנים. ואז פושקר. פושקר העתיקה עם ההיסטוריה הנעלמת. בחז"ל כותבים שאברהם נתן ליצחק את הירושה, את האמונה, ולבני הפילגשים אחיו נתן מתנות, שמות קדושים, חוכמה עתיקה, ושילח אותם קדמה, מזרחה, כדי שלעתיד לבוא יבואו בני ישראל למקומות האלו ויאספו את אותם אורות עליונים כדי לחזור לאבא, להשם יתברך, לאמונה. ההודים מאמינים שבפושקר ישנו אגם קדוש שקשור לאברהם אבינו, ושם באים מאמינים מקומיים לעבוד את אליליהם. גם אני הגעתי לחפש את אלוהי.
ישבנו בפושקר מסביב לבריכה במעגל של אנשים, כל אחד בא לפה מהעניין שלו. מעגל של מחפשים, מעגל של בורחים, יושבים ביחד, מעבירים את הג'וינט אחד לשני, ואני לא. מעביר הלאה, לא לוקח, לא רוצה, לא מתערבב עם הסמים יותר, מנסה להרגיש, לחוות, להיות שם, ככה כל ערב. כל היום צולל, מחזיק מתחת למים, לא מבין מה אני עושה, ובערב מעגל. ברקע פינק פלויד, סיאם, ושר ניגוני 70-80, מלנכוליה. ניסיון לשמור את הברית, יודע שזה קרוב אליי, בגילוי, ואני צולל, מודד זמן. יום אחד הלכתי בעיר, ראיתי את המקומיים טובלים באגם, אומרים מנטרות, ביקשתי להצטרף, אך במקום מנטרה יצא לי תפילה אליך, אלוהים, לראשונה בחיי, הרגשתי אור, שמחה בלב. חזרתי לבריכה ובערב למעגל. הג'וינט הגדול דילג עליי, רציתי, אך התגברתי, ואז זה נפתח. מלאך אלוהים נגלה אליי, איש מזהב ששרוע על גדות מים זורמים, או שמה זה היה דוד המלך או הבעל שם טוב הקדוש. מי זה היה הבעל שם טוב הקדוש? לא ידעתי, אך הרגשתי אותו שם, גם את דוד המלך. מעיינות החוכמה הוא פתח לי. גילה לי, רשמתי כל מה שאמר. אינפורמציה אדירה, ואני להוט לדעת על האנשים מסביבי, על העולם, על סוד האדם, על המיקרו והמקרו, ואז נשים. וכאן נשברו לי הכלים. מאז עבר הרבה, אך פושקר זכורה לי לנצח. לא ברור לי מה היה שם, אך ברור לי ששם התחילה התפנית בחיי. שם הבנתי שיש אמונה.